ולומי. ועכשיו, בואו נעבור ביחד לנתב"ג ונראה איך זה עובד בשטח. ההתרגשות היום בטנזניה מנחיתת התיירים הישראלים שודרה אפילו בטלוויזיה המקומית. מטוס עם שתי קבוצות, התיירים הראשונים מאז הקורונה בישראל, הם בהחלט סיבה כאן לחגיגה. כמה שעות אחרי הנחיתה, והקבוצות כבר בשטח. בירוחם צריך להיזהר ממנו, הוא מסוכן גם לפילים האחרים. רמת הטסטוסטרון שלו עולה פי 40-50 מהממוצע הרגיל שלו. זה שווה את כל הטירוף הזה? כן. אין מה לחשוב, זה אוטומטית, כן. את יודעת, אני רוצה לספר לך שאני פרסמתי שקיבלנו את האישורים בשעה 5 העליתי פוסט בפייסבוק ואמרתי, חבר'ה, יוצאים. אני חושב שתוך יום סגרתי את הקבוצה שלי. כי אנשים צמאים לעצמם. כבר לפני שבוע פגשנו את אורה וגרשון בתדרוך זום מיוחד לקראת הטיסה לטנזניה. אנחנו רואים המון סרטי טבע, זה לא כמו להיות שם. את יום הולדת 79 אורה חוגגת היום כבר עם החיות בספארי. כן, היא וגרשון יודעים שאחרי הטיול הם יחזרו עם תמונות, חוויות ועם חובת בידוד בישראל. תראי, כשיש חצר ואפשר לצאת ולהסתובב, זה לא דירה קטנה בבניין חנוכה. צ'ארלס, tell me, what is the medicine for against the corona in Tanzania, the local medicine? To make a tea from ginger, lemon, אין מה להיבהל מהעובדה שהמדריך המקומי לא עוטה מסכה, כי המדריכים בטנזניה נכנסו לבידוד שבועיים לפני הגעת הישראלים כדי למנוע הדבקה, וכל המסע הזה מתנהל בקפסולות. שם כבר נכנס לתרנגירי? משם מסעד תרנגירי. מהתרנגירי אנחנו נכניסה כבר לגרון גרון. חתיכת ארגון מסובך. אני למשל חושבת שבסופר בארץ הסיכוי להידבק גבוה יותר מטנזניה. אנחנו מגיעים לשדה תעופה, שדה תעופה חלק כמעט לגמרי. אחר כך יש לנו מטוס עצום, איירבוס עצום, שהוא איזה 280 מקומות ואנחנו 50 איש. נשים עם מסכה כל הזמן, לא אוכלים, לא שותים. לא, אני אמרתי לאנשים, תביאו לשירותים שחייבים, אנחנו מגיעים למלונות שמחכים רק לנו, רק אנחנו, הקפסולה שהגיעה מישראל. מלון רק לכם? רק לנו. תו סגול מייד אין אפריקה. חד משמעית. וזה מדהים, כי כולם מבינים שצריך להיערך לעולם חדש. עולם חדש, כזה שבו נמל התעופה שאמורים לעבור בו עולם חדש, עולם אחר.